לפני בערך כ-48 שנה, אני לא אגיד 50, אני אגיד 48 שנה, הייתי בצוות אולי פיקוד הדרכה, והצוות התפרק, ואז היה בהווי ובידור שאול ביבר, זיכרונו לברכה, ורפי בן משה, ואמרתי, מה עושים? אמרתי, תקשיב, נעשה להקת קצב. עכשיו, לי ולקצב לא היה שום קשר. אבל אמרו לנו שיש בחורה יפיפיה שמגיעה, ואז יהיה חיבור טוב. והיינו בצריפין שם באיזה מקום רחוק. ואלדד כמובן לא הייתה לו ברירה, כי אני כבר הייתי קצת כוכב, היה לי שיר בלהקה, כשניח נקרא חייל באפור של אפי נצר ודודו ברק, ולאלדד לא היה ברירה אלא לקבל אותי. ואז הגיעה בחורה, יפהפייה, להיבחן. וישבנו שם בצריפין, באה בחורה יפהפייה, מצ'אד, ישראלית, אביה היה דיפלומט, והיא שרה שיר של אריתה פרנקלין. ואנחנו עמדנו דום, אי אפשר היה לזוז, דבר כזה לא נשמע אף פעם. עכשיו, החיבור ביני לבין אלדד היה מאוד מאוד מהיר. הוא בא גבוה, עם שיער ארוך, שלי קיצרו כל הזמן, עם חיוך כזה קצת ממזרי, אבל מאוד חכם ושקט ורגוע, והתאהבנו. ובתוכנית הוא כתב שיר שנקרא כל מה שרציתי. ואת שלוש השורות האחרונות של השיר הוא הקדיש לרותי נבון, שהייתה גם אשתי. ולמעשה הוא סלל לנו את דרכנו למוזיקה מכאן ועד היום. למרות שהיום אני עוסק ברפואה, אחרי 30 שנה שלא שרתי, אני חוזר לבמה עם הפקה יפה, מופע שנקרא עניין של הרגשה, ואני חוזר אחורה, אחרי הצבא, אלדד המשיך ללוות אותי, והייתי הולך אליו הביתה, הייתה לו כלבה שנקראת פיפי, קטנטונת כזאת, ואימא נהדרת, שאתה עושה הרגות נהדרות. ואלדד לימד אותי לשיר, הוא אמר לי תמיד, תשיר עם אוויר, וככה נוצר השיר כל מה שרציתי, ואחרי הצבא, אלדד הפיק לי כמה שירים, שאחד מהם הוא שיר שנצחי, שושנת פלאים של צביקה פיק ומאשר שאול טשרניחובסקי, שזה שיר שישאר לתמיד. ואני מודה לך על הברכות שלי, על כל מה שאתה חושב. Oh,
שנות חייו דורש מה יש מוצר תחיש וברדחי חיים נטעמם עד אם יומנו רע כל ברח ליבוש נשאלה עד שושנתי יד ויש ערב חורף בוגמה ואבלו שד מאוד בעם תיבונן תבחין דרכך שושנך נכתבה כבר Thank you.